בוא, תקשיב. קח. לא. נו, לאן אתה הולך? מה זה? אתה רוצה חמוציות? בוא תיקח. בוא. טוב, אנחנו צריכים לדבר על זה כאן. קח. קפוץ. נו, לך לשם כבר. יפה. לזה התכוונתי. תקן. יש פה אף לא, אתה צריך להתרחק אבל? תתרחק אמרתי. קח. רגע, טוב. חמוציות זה מה שאתה רוצה? לא. רגע, אני זורק, אתה קופץ באוויר. יפה מאוד. לא, אנחנו צריכים לאלף אותך. בוא. זה? אני זורק. לא, לאן אתה הולך? אני זורק, אתה קופץ באוויר. די! גבר, אנחנו לא יכולים לעבוד ככה. בוא. וכן, אני זורק. גבר, די! מה יהיה? קח את זה. קח את זה קודם. קח. לאן אתה הולך? לא, בוא. בוא הנה, בוא חזרה. בוא חזרה. בוא. לא, אתה תשלם על זה, חבל. בוא. בוא קח. בוא קח. בוא, טוב מאוד. אני זורק. נו, מה, אתה רציני? לא. עוד פעם, זה... לא תיקח לי את זה מהיד, יא חצוף. בוא הנה רגע, יש פה בשר. בשר או חמוציות, מה אתה רוצה? בשר? כן? קח. ככה, אבל רגע, בוא ננסה כשאתה קופץ באוויר, בוא. תעשה קצת רושם אתה יודע, על האילוף וזה. רגע, וכן. יפה מאוד. רגע, כמו מה אתה הולך עם זה? בוא הנה, זה שלי. כך. לא זורקים אוכל על הרצפה. שמעת אותי? כך. לאן אתה הולך? כך, נו. כך. טוב, רגע, בוא נזרוק לך את זה ברגע. בוא כך. אוי, שלום. כך. כך, נו. כן, נוח על הרגל שלי? יפ, פרזיט. מה? את עושה לי על היד? נו. תקשיב. אנחנו צריכים לדבר על זה. לא יעבוד ככה. יאללה. מה יש לך לעשות? לא. מה אתה עושה? אתה מנקה את המקור שלך על הכתף שלי? זוז מפה, הם משוגע. אתה אשכרה. תקשיב. מה זה? מה יהיה? כך. אתה לא... אפילו הפסקת לקפוץ כשאני זורק לך אוכל באוויר. יחסים בינינו התקלקלו. זהו. לא. די לקפוץ לי על הכתף. אתה מלך. תקשיב, אתה פשוט מלך. אין דברים כאלה. טוב, יאללה, בוא נקום. תקשיב, אם אתה תנקר לי את הראש, אני לא יודע מה אני אעשה לך. שמעת אותי? בוא רגע, תעמוד רגע. תעמוד רגע שתהיה שקיעה. רגע, שקיעה ברקע וזה. תהיה יפה שנייה. אני לא מאמין, אתה פשוט דפוק.
אתה פשוט דפוק. זהו, יאללה. מה? אני אומר לך לרדת. בוא הנה. בוא ליד. לא, בוא ליד.